ארבע, צ'ש! באתי מהמרכז בשביל ללמוד פה, תנאים טובים, מעולה. כיף פה, יש פה פאן, ובאים גם ללמוד, וגם להצליח, וגם לכיף. פתחנו את השנה בצורה מצוינת, ואנחנו מקווים להצליח. אחלה מקום, אחלה מורים, משקיעים פה, יחס די אישי לכל אחד. משקיעים פה מבחינת האוכל, מבחינת הפעילויות. יש לנו עשר שכל דבר אצלו נראה אחרת. עוד תונה אחת, אל תשכחו.